אני שמחה להזמין לבמה איש יקר, חבר טוב, והעורך המסד של פרויקט בן יהודה, אסף בר טוב. אסף, בזמן שהוא פותח את הדברים, יספר לכם קצת על מה התחדש בפרויקט בשנים האחרונות. יש פה אגב אנשים שפעם ראשונה פוגשים אותנו ולא מכירים בכלל את הפרויקט. יש, לא להתבלבל, כן, לא להתבייש, יש פה איזה כמה. אז אנחנו ניתן סקירה קצרה על מה זה בכלל הפרויקט ואסף, וגם נחנוך את האתר החדש שלצורך זה התכנסנו בעצם. אז אסף, בבקשה. תודה רבה, ערב טוב לכולם, טוב לראות פנים מוכרות וגם חברים חדשים לדרך. פרויקט בן יהודה, בן 18, קשה להאמין, הוא בן 18, וזה זמן טוב לעבור מילדות לבגרות, אז התזמון מתאים לחנוכת אתר חדש. ואני אתן נוסח מקוצר מאוד של ככה ההסבר הכללי שלנו על הפרויקט, סקירה כללית, גם טוב להזכיר למי שכבר שמע וגם טוב לדעת למי שעוד לא שמע, אבל היא מקוצרת במיוחד הפעם כי אנחנו רוצים באמת גם להסיר את הלוט מהאתר החדש. אז למה קיים פרויקט בן יהודה? הוא התחיל בגלל שאני רציתי לצטט שיר של ביאליק בעבודה. עבדתי בהייטק פה בארץ. ובמשרד רציתי לצטט את בתשובתי של ביאליק. ולמרבה הצער, אני לא זוכר בעל פה. אני זוכר שיש שם משהו שאני רוצה לצטט, משהו עם חתול שעושה חוזה עם עכברים, אבל אני לא רוצה להגיד, נו, זה כמו השיר של ביאליק עם החתול והעכברים. אני רוצה לצטט את השורות של ביאליק ואני לא יכול, כי אני בעבודה. יש לי כמובן ביאליק בבית, אבל אני בעבודה. מצוקה זו הולידה את פרויקט בן יהודה, אני בטוח שזה קרה לכולכם, שרציתם לצטט ביאליק בעבודה. אז זאת הסיבה האמיתית שאני התחלתי להקליד שירה ולהעלות ספרות עברית לרשת. אבל מהר מאוד התברר שבעצם הצורך הוא גדול ועצום ורב יותר מהצורך המשונה מעט שלי לצטט שירה בעבודה. ספרים, כמו שרובנו כבר יודעים בימינו, כל מי שנתקל בצורך לפנות ספרים מהבית או מקרובי משפחה מבוגרים, יודע שספרים הם מוצרים גשמיים, מתקלים, ופחות ופחות רצויים. ספרים ישנים בוודאי, וגם ספרים חדשים. בגלל שהם מוצרים גשמיים שתופסים מקום, ובגלל שהם מתקלים, כלומר הולכים ומתפוררים, במיוחד אם הם הודפסו לפני 150 שנה, הם כפופים לחוקי היצע וביקוש. מה שלא כל כך נקרא ולא כל כך מבוקש, לא נמצא בחנות הספרים. וחמור מכך, מה שבעוד דרגת פופולריות אחת למטה, לא נמצא גם בספרייה העירונית, שעורכת דילול. לא כי ספרנים לא אוהבים ספרים, אלא כי ספרנים חייבים לשרת את הציבור ולתת לו את הספרים שהוא רוצה לקחת בספרייה, ולספרייה בדרך כלל יש מדפים בעלי תכולה מוגבלת, בדרך כלל. אז אפילו ספריות עירוניות נאלצות לציית לחוקי היצע וביקוש עד גבול מסוים, כמובן, את ביאליק אפשר עדיין למצוא בספרייה עירונית. וספריות אקדמיות, נו, עדיין אפשר למצוא דברים בספריות אקדמיות, למרות שגם הן מדללות מדפים שלמים בגרמנית, למשל, כי סטודנטים כבר לא כל כך קוראים גרמנית. ובגלל שהדברים האלה פחות פופולריים, אין תמריץ כלכלי למול עברי ללכת ולהוציא מהדורה חדשה של כתבי אחד העם, למשל. אחד העם. לא תגידו איזה יוצר משני מן השורה השלישית. אחד העם, גדול הפובליציסטים העבריים, גשו לחנות הספרים הקרובה למגוריכם ותבקשו את אחד העם. יגידו לכם, פנייה שנייה שמאלה, נכון? רחוב אחד העם, ברור שהתכוונתם לרחוב אחד העם.
מי מבקש את אחד העם. אבל מי שעיין פעם בכתבי אחד העם, או יעיין בהם היום בפרויקט בן יהודה, יגלה שיש לו עדיין מה להגיד, ושהוא בעל סגנון אדיר, וחבל שאולי אותם מעטים, אולי הם לא רבים, אבל אותם מעטים שרוצים, או היו אולי רוצים לקרוא את אחד העם, לא יתקלו בו, לא יראו אותו בחנויות הספרים. המשמעות היא שהציבור, ציבור שוחר העברית, ציבור קורא ספר, לא בא במגע, או לפחות לא בלי מאמץ כביר, לנסוע לירושלים וכאלה דברים, לא בא במגע עם חטיבה עצומה של הספרות העברית, שבמידה רבה והולכת, אנחנו בעידן האינטרנט, אם זה לא באינטרנט, זה כאילו לא קיים. מעבר לזה שקשה להשיג, שלוקח זמן וכסף להשיג, מעבר לזה שקבוצות מוחלשות, עוד יותר קשה להן להגיע לספרייה וכולי, מעבר לזה שספריות בחול, אפילו אם יש להן תקציב, כן, חוג לעברית באוניברסיטה האמריקאית עשירה, מאין ישיג את הספרים של גנסין? הם לא בדפוס עוד. זאת אומרת, אפילו כשתקציב הוא לא הבעיה, אם אתה בחול למשל, קשה לך להניח את היד על טקסטים בעברית. מעבר לכל זה, יש גם דברים שקשורים יותר למאה ה-21, סוגי מחקר מתקדם שתלויים בזמינות דיגיטלית של החומרים, וערוצי מחקר חדשים לגמרי, שאי אפשר היה בכלל להעלות את שאלות המחקר בלי זמינות דיגיטלית, עכשיו מתאפשרים. ואם זה נשמע לכם מעניין, אני מפנה אתכם לשני מקורות. האחד, הרצאה שידידת הפרויקט, פרופסור נורית גוברין, נתנה לפני שנים מספר באירוע שקיימנו וזמין ביוטיוב, בערוץ של פרויקט בן יהודה. גשו ליוטיוב, תכתבו פרויקט בן יהודה ותמצאו את זה. שם היא מפרטת כמה מהסוגי מחקר שמתאפשרים כשיש קורפוס כזה. וההפניה השנייה שאתן לכם זה לתחום שנקרא מדעי הרוח הדיגיטליים. תחום חדש ותוסס שעניינו הבאת כלים דיגיטליים ויכולות תוכנה לשאלות ולמחקר אקדמי בספרות ובמדעי הרוח בכלל. תחום מרתק ומעניין שאפילו הגיע אל חופי מערב אסיה בשנים האחרונות. וכמובן, קוראים בני זמננו, גם כשרוצים לקרוא טקסט, לאו דווקא רוצים לקרוא את הטקסט המצהיב, או שגמר כבר להצהיב ועבר לחום, בדפוס האלמנה והאחים רום, אלא מעדיפים, יש לך את זה אולי לקינדל, כן? אז החל מהיום יש לנו לקינדל. אז זה הצורך, זאת תמונה שחלקכם כבר ראה, ספר שמזיקים עשו בו שמות. אז מה הפתרון למצב הבעייתי הזה? כמובן, הפתרון הוא ספרייה דיגיטלית. ספרייה דיגיטלית חופשית לשימוש של יצירה עברית, שמאפשרת לנו לשעתק באופן בלתי מוגבל, כלומר כולם יכולים לקרוא עכשיו את בחורף, לא רק הקורא התורן ששאל את הספר מהספרייה. עלויות האחסון של כמויות בלתי מוגבלות של טקסטים הן זניחות. אנחנו יכולים לגבות את זה כמובן, להבטיח את השרידות של התכנים. ואנחנו באינטרנט, אז אנחנו יכולים לבנות את זה בהדרגה. אלו מכם שמתנדבים בפרויקט יודעים שאנחנו אכן בונים את זה בהדרגה. אין לוחות זמנים מחייבים, אבל לאט אבל בטוח אנחנו מעלים עוד ועוד חומר, ואנחנו כמובן תלויים באינטרנט. כל זה לא היה מתאפשר בלי האינטרנט, שמאפשרת לנו לרכז ולתאם את שעות הפנאי של כולנו. אם כן, זהו פרויקט בן יהודה, ועם השנים, שוב, התחלנו ככה, פשוט התחלנו, ועם השנים חשבנו קצת על מה שאנחנו עושים, והרהרנו במשמעות התרבותית של מה שאנחנו עושים, ושאלנו את עצמנו מה המטרות שלנו בעצם. זאת אומרת, כן, אנחנו מפיקים מהדורות אלקטרוניות של טקסטים, אבל למה אנחנו עושים את זה? ואיך, מתי נדע שהצלחנו? שאלות כאלה. וניסחנו את זה אחרי קצת מחשבה בזה שיש לנו שלוש מטרות עיקריות, בסדר יורד של החשיבות. הראשונה, שימור. קודם כל, הספר ההוא של האלמנה והאחים רום, צריך לעבור דיגיטציה. הוא מתפורר ממש. מי שהתעסק בספרות כזאת יודע את זה. ספרים שכשאתה הופך בהם, הדף נשאר לך ביד. ספרים שבאמת כבר חצי נאכלו בידי מזיקים, קודם כל צריך לשמר את זה.
אני רוצה לציין שהיום המצב טוב, הספרייה הלאומית, יש לה מפעל דיגיטציה וטכנולוגיה משוכללת וכולי, כשאנחנו התחלנו, לא היה. כשאנחנו התחלנו, אף אחד לא עסק בדיגיטציה שיטתית של טקסטים, לא בספרייה הלאומית, לא במכון גנזים שעוד שכן שם במרתף ההוא בתל אביב. אז קודם כל שימור, ואין ספק שהיום הספרייה הלאומית יכולה לעשות את זה ברמה מקצועית יותר מאיתנו, כבודה במקומה. המטרה השנייה, אבל מעבר לזה שקודם כל ניצור עותק דיגיטלי, זה הנגשה. אנחנו רוצים שזה יהיה נגיש לכולנו, לכולכם, שזה יהיה בר מציאה. כי אם שמת את זה ברשת, באיזה אתר, ואף אחד לא יודע עליו ולא מגיע אליו לעולם, כאילו לא שמת. זאת אומרת, זה לא מספיק שזה קיים. צריך שאנשים גם יגיעו אל זה. שזה עוד דבר שאנחנו מצטיינים בו יותר מחלק מהמאמצים היותר מתוקצבים ויותר טכנולוגיים מאיתנו, שיש להם הרבה חומר, אבל לא תגיעו אליו. כשתחפשו ביאליק בגוגל, תגיעו אלינו, לא תגיעו לויקיפדיה וכו', לא תגיעו לאותם אתרים סגורים יותר. והמטרה השלישית שלנו, אחרי ששימרנו חומר והנגשנו אותו לציבור, היא גם חשיפה. זאת אומרת, ללכת עוד צעד אל עבר הקורא. מעבר לזה ששמנו את זה באתר וכל דכפין יהיה ויוכל, אנחנו רוצים לשכנע עוד אנשים שהם גם הם רעבים, כן, דכפין. אנחנו רוצים לשכנע עוד אנשים שכדאי לקרוא את ברנר ואת אחד העם ואת ברדיצ'בסקי ואת רחל. זאת אומרת, יש, ואת רחל אגב, לא רק את השלושה שירים שמלמדים במערכת החינוך, היא כתבה גם עוד כמה דברים ששווה לקרוא. זאת אומרת, מעניין אותנו כיצד מתבקש אחרי ש... טרחנו כל כך הרבה והנגשנו את החומר הזה, לעזור לאנשים, לא בכוח, אבל לעזור לאנשים לגלות שבעצם מעניין אותם מה שיש למחברים האלה להגיד. שזה לא הכל ציונות אבשה כזאת של פעם, כזה שמה לנו ולזה וכולי. ואנחנו מקבלים מדי פעם תגובות מאנשים שאומרים, לא ידעתי שברדיצ'בסקי כתב מצחיק. או לא הייתי מאמין שלא יודע שבלינסון היה לו משהו להגיד על השביתה ההיא, שזה בדיוק כמו מה שהולך היום במדינה. וכן, הדברים רלוונטיים לפעמים, ולפעמים גם לא. לפעמים עבד עליהם כלח, לפעמים הם טקסטים שלא היו עוברים היום, רצופים בשנאת זרים, שנאת נשים, שאר דברים שאנחנו, שלא נועמים לאוזנינו היום. וגם הם חלק מתולדות הספרות העברית וחלק מן המצאי של מה כתבו בעברית, ולכן תמצאו אותם בפרויקט בן יהודה. בלי צנזורה ובלי שיפוטי טעם, זה כן, זה לא. הכל יהיה בפרויקט. ולא הכל חייבים לקרוא, ולא הכל חייבים לשבח. אז את המטרות הללו, אנחנו היום מרגישים שאפשר להתחיל להגיד שהשגנו, אנחנו משיגים משנה לשנה יותר. שימרנו הרבה מאוד טקסטים, אנחנו מנגישים אותם לציבור בצורה שהציבור גם מוצא אותם ומשתמש בהם, ואנחנו גם עושים פעילויות של חשיפה מכוונת, פרואקטיבית של הטקסטים שנגיע לזה עוד רגע. כמה מההישגים הייחודיים שלנו, מעבר ללקחת ספרים ולהקליד אותם ולהגיע ולשים ברשת, הם הישגים שאנחנו גאים בהם, וזה כינוס של יצירות שלא כונסו מעולם. אברהם רגלסון, משורר יהודי-אמריקאי מעניין, ושחי גם בארץ תקופה מסוימת, מאוד מעניין, בעל סגנון בלתי רגיל. מה? נכון. רגלסון כתב בשנות ה-30 לצורכי פרנסה, כתב טור קבוע בדבר, על משוררים אנגלים ואמריקאים, היות שהוא היה בן בית בספרות האנגלית, שהיה נדיר אז לא כולם דיברו אנגלית, ולא כל כך, הספרות האנגלית לא כל כך השפיעה על הספרות העברית כמו שהיום. אז הוא כתב על דברים שככה לא כל כך הכירו, לונגפלו, ויטמן, קארל סנדברג, ממש משוררים עכשוויים בזמנו, והביא את בשורתם ותרגם, זאת אומרת, כתב מסות קצרות על המשוררים הללו, וגם תרגם כמה שורות להתאים את הקורא העברי, מנוי דבר בשנות ה-30, מן השירה האמריקאית. יופי של דבר, טקסטים יפהפיים. אם לא היית מנוי של דבר בשנות ה-30, אתה לא יודע שיש כאלה טקסטים יפים בעברית. אין, לא כונסו מעולם בספר, איך תתקל בהם, איך תדע. עכשיו אתה יכול לגלות. כי טרחנו ומצאנו ושלפנו את כל המאמרים האלה בעזרת הבת שלו, שגם דיברה כאן בכנס לפני כמה שנים,
ועכשיו אפשר לקרוא כ-30 מאמרים כאלה שפורסמו בדבר בשנות ה-30 על השירה האמריקאית והאנגלית מאת רגלסון בפרויקט בן יהודה. ועשינו עוד כמה מאמצי כינוס כאלה, קיבלנו רשות להנגיש את כל כתבי דוד בן גוריון מן המכון למורשת בן גוריון, וכתוצאה מכך אנחנו לא רק מעלים את הספרים הרבים שהוא חיבר, אלא גם כל מיני נאומים והרצאות ודברים ככה פחות מקובצים ששוב לא היינו מגיעים אליהם. עכשיו, ברגע שהם באתר, אנחנו יכולים להתקל בהם לא רק אם נחפש איזה נאום הוא נסע בוועידה הזאת והזאת של ההסתדרות, אלא נגיע אליהם גם כשאנחנו מחפשים מילת מפתח. כלומר, כשלא ידענו שמעניין אותנו לדעת מה בן גוריון אמר בוועידת ההסתדרות, אלא חיפשנו איזה ביטוי, ואז גילינו שבן גוריון התייחס אליו בוועידת ההסתדרות. זה אחד העקרונות של הכוח של זמינות דיגיטלית. דבר נוסף שעשינו זה הוצאה לאור לראשונה של טקסטים מתוך עזבונות ספרותיים. טקסטים שלא ראו אור מעולם, אפילו מנויי דבר בשנות ה-30 לא קראו את הטקסטים הללו. למשל, טקסטים מן העיזבון של סופר בשם א' שינשטיין, מן העיזבון של משורר שמת צעיר במלחמת יום כיפור, יוסף שריג ואחרים. וכאמור, זה מאפשר מחקרים מסוגים חדשים בעברית. עוד אלמנט של הצלחה שאנחנו מונים, זה שאנחנו נוכחים מאוד באינטרנט העברי. כשמחפשים מחבר עברי, פרויקט בן יהודה מופיע בדף הראשון של התוצאות בגוגל, ויקיפדיה שמופיעה בראש דף התוצאות הזה, מפנה לפרויקט בן יהודה, זאת אומרת, מכירה בשימושיות שלו כמשאב, ובעולם האקדמי. מורי הטוב מיכאל גלוזמן, שזכיתי ללמוד אצלו כאן באוניברסיטה לפני הרבה מאוד שנים, היה מהראשונים, מהמרצים הראשונים, ששילבו כישורים לפרויקט בן יהודה בסילבוס של הקורס. ואמרו, כן, כמובן זה בסורסקי פה בספרייה, אבל הנה גם לינק לטקסט של גנסין, תהנו. יש לנו שיתופי פעולה עם גופים כמו הספרייה הלאומית, כמו מתנדבי ויקיפדיה, כמו מכון גנזים ועוד, וכמובן עם אקדמאים וחוקרים. ואני חושב שזה גם חשוב להגיד, הפרויקט מעורר השראה ורצון טוב בקרב פחות או יותר כל מי שפוגש אותו. זה מאוד כיף שרוב מי שבא ורוצה להגיד לך משהו על פרויקט בן יהודה, רוצה להגיד לך משהו טוב על פרויקט בן יהודה. מעטים האנשים ש... באים וחושבים שמה שאנחנו עושים הוא רע ולא לא מועיל. טוב, אז זה כל מה שאנחנו עושים? לא. אנחנו, כמו שהזכרתי, יש לנו גם ערוץ יוטיוב, שאנחנו מעלים אליו תכנים שקשורים לפרויקט, הן הרצאות מאירועים כמו זה, וגם האירוע הזה יעלה ליוטיוב, וכאן אתם יכולים לראות את ההרצאה של פרופסור גוברין, אחת ההרצאות בפרויקט. ומיזם נוסף הוא, אנחנו מזמינים אנשי רוח ותרבות להקריא יצירות אהובות, יצירות מעניינות אותם מתוך הפרויקט. זאת אומרת, אנשים באים ובוחרים מה הם רוצים להקריא ומקריאים את הטקסט, אנחנו מקרינים את הטקסט במקביל ככה שאפשר לעקוב, וזה דבר שאנחנו עושים במסגרת אותה חשיפה, אותו צעד נוסף שאנחנו עושים כדי לעניין אנשים, להזכיר להם שהדברים האלה קיימים והם מעניינים וכדאי לתת עליהם את הדעת. אז הכל טוב, נכון? נו, אז יש גם כמה אתגרים. מה מונע מאיתנו בעיקר? מה הנקודות העיקריות שמונעות מאיתנו לעשות אפילו יותר? הראשון במעלה, אני חושב, הוא חוסר במתנדבי הגהה מיומנים. יש לנו הרבה מתנדבים, ומתנדבים חדשים מצטרפים כל הזמן. הגהה היא מקצוע מיוחד, יש אומרים דורש מבנה אישיות מיוחד, ומגיהים טובים, מגיהים שיכולים להוציא תחת ידם טקסטים מתוקנים, לרבות טקסטים מנוקדים, אחד בעיר ושניים במדינה, ואם היו לנו יותר, רמז, אם אתם מעוניינים או מכירים, היינו יכולים להעלות יותר דברים יותר מהר. הדבר השני הוא, יש לנו קושי בהשגת ספרים נדירים יותר,
לא כל כתבי וכאלה דברים שעוד יש בבוידמים וזה, אבל ספרים נדירים יותר, קשה לנו להשיג אותם פיזית ולו לכמה ימים, כדי לסרוק אותם, כדי שאז נוכל לתת למתנדבים שלנו לא את הספרים, את הסריקות שיקלידו מתוכם. הרבה מאוד מהספרות הישנה הזו, שאותה אנחנו כל כך רוצים לשמר, בגלל מצבה המדורדר, נמצאת באוסף סגור. זאת אומרת, אפשר לעיין בה רק בספרייה, צריך להזמין אותה מראש, ואסור בתכלית האיסור, מטעמים מובנים, להוציא אותה מכותלי הספרייה, מה שמקשה עלינו לסרוק אותה. כי אנחנו, קשה לנו להגיע עם הסורק שלנו לכאן, ולעשות פה יום סריקה. אני סורק בין 2-4 לפנות בוקר למשל, זה אלה השעות שלי. אז זה קשה, פשוט קשה להניח את היד על הספרים הללו. בעניין הזה אנחנו מקבלים בזמן האחרון סוף סוף קצת סיוע מהספרייה הלאומית, שמסייעת לנו בסריקות כאלה. אבל שוב, אם מישהו בקהל ספרן או מכיר ספרנים שיש להם גישה לאוסף סגור, אולי נוכל לעשות משהו. כי הטענה שלנו היא פשוטה, הדבר הכי טוב שיכול לקרות לספר בלה, ובלה מזוקן באוסף הסגור שלכם הוא דיגיטציה. ואם אתם, הספרייה, לא עושה דיגיטציה היום, מחר, אם עשיתם כבר, אז תנו לנו את הסריקה. אבל אם אתם לא עושים את הדיגיטציה הזאת, תנו לנו. זה מה שאנחנו אומרים. ושלישי בחשיבות, הייתי אומר, גיוס תרומות ומענקים, דרוש לנו איזשהו סכום כסף, כולנו עובדים בהתנדבות, אבל יש לנו הוצאות אירוח, השרת שלנו עולה כסף, יש לנו הוצאות מזדמנות, פעם בשנה בערך אנחנו עושים אירוע כזה, ולא גובים עליו כסף, אז זה גם הוצאה, ויש לנו הוצאות של בעלי מקצוע שאנחנו זקוקים להם, כמו למשל בעלי המקצוע שעבדו איתנו על האתר החדש הזה, על אפיון ממשק ועל עיצוב גרפי, והם גם מכבדים אותנו בנוכחותם הערב, ותודה. אז אנחנו צריכים תרומות בשביל להמשיך לקיים את האתר. הדרישות שלנו מאוד צנועות, למי שלא יודע, יש לנו עמותה רשומה כדי שנוכל להוציא קבלות, אבל אין לנו מקבלי שכר בעמותה הזו, אין לנו משרדים, אין לנו רכוש, הכל באמת קומץ מתנדבים. טוב, אני רוצה להגיד עוד מילה על השלכות תרבותיות לפני שנעבור לחנוכת האתר. יש כמה השלכות תרבותיות לפרויקט ששמנו לב אליהן ככה לאורך השנים. ראשית, הוא נסיוב נגד שכחה ספרותית. מנגנונים של שכחה והשכחה ספרותית הם תחום מעניין ומרתק שאני לא מוסמך לדבר עליו, אבל נושא הקנון, כן, הוא נושא מאבקים ויצרים וזרמים פוליטיים, והאם אתה חבר במפלגה הנכונה וכל מיני דברים כאלה. וכמובן, יש גם יוצרים שבאופן אובייקטיבי, במרכאות, פחות חשובים, פחות מצליחים, פחות מוצלחים, פחות קולים לטעם הקהל, ונשכחים בשל אותם כוחות שוק. אבל, כשם שנתתי את הדוגמה של אותן רשימות של רגלסון, שהן ראויות והן טובות והן הן, הן, הן די מיוחדות בספרות העברית עד היום, אין המון כתיבה על לונגפלו בעברית. נשכחו פשוט כי הן פורסמו בדבר בשנות ה-30, לא כי מישהו החליט שזה לא מעניין היום. אז כששמים חטיבה כזו של ספרות חזרה באונליין, ברשת, כשהיא זמינה לכל, לכל מי שאולי ירצה אותה, לכל מי שאולי יחפש את שם המחבר הזה, לכל מי שיחפש כאמור מילת מפתח או שם של מקום או שם של איש מתוך הטקסטים האלה, אנחנו מאפשרים לטקסטים האלה לשוב ולהיזכר מן השכחה. לזה יש השלכה תרבותית. אני עכשיו לא מדבר על כמה שזה נוח לאנשים שאנחנו מנגישים, אני מדבר על מה המשמעות לתרבות העברית. יש טקסטים שלמים שיכולים עכשיו, לא כולם יזכו לזה, אבל יכולים עכשיו לחזור למחזור הדם של השיח הספרותי העברי. יכולים להשפיע על יוצרים בני דורנו, שלא היו מגלים אותם אחרת. לזה יש חשיבות תרבותית. דבר מעניין שקרה ושמנו לב אליו, הוא שבלי להתכוון, אנחנו עצמנו יצרנו קנון מסוים. מה זאת אומרת? העלינו בשנים המוקדמות את רחל, את גנסין, את אחד העם, את ברדיצ'בסקי, את ברנר, ובכך שידרנו באופן מאוד ברור, הנה ענקי הספרות העברית, כל אחד עוקר הרים ותוכנם זה בזה, אז מי שבפרויקט בן יהודה,
ענק, מי שלא בפרויקט בן יהודה, פחות חשוב. אבל כמובן, זה לא היה נכון. ביאליק לא היה שם בשנים הראשונות, כי הוא עוד היה מוגן בזכויות יוצרים. לא כי הוא פחות מרחל או מגנסין, כמובן, נכון? זה ברור, אבל זה לא ברור. ובמידה רבה, אנשים התחילו להגיב לפרויקט בן יהודה כאל קנון. זאת אומרת, לבקש להיכלל בו, כולל יוצרים חיים, שאמרו, אני רוצה שתפרסם כמה משיריי ליד ברנר. וגם יוצרים, וגם אנשים מן הציבור שהתרעמו על אי הכללה של יוצרים מסוימים. אנחנו מקבלים לא פעם אימיילים, לפעמים ממש נזעמים, לפני שפרסמנו את שרניחובסקי ברגע פקיעת הזכויות בחצות ב-2014, אנשים היו אומרים, מה עם שרניחובסקי? לא משורר? מה? ביאליק? כן, שרניחובסקי לא? מה זה האפליה הזאת? וזה... ואלתרמן, איך אפשר אתר בלי אלתרמן? באמת איך, אבל זכויות יוצרים. ובכן, אז בלי להתכוון, יצרנו איזשהו קנון, או איזושהי תרומה לקנון, או ייצוג של קנון, ממש בלי שום כוונה לעשות את זה. ועכשיו, ככל שאנחנו מתקדמים, זה פוחת באיזשהו מקום, כי אנחנו כבר כן כוללים כל מיני יוצרים שאפילו בזמנם היו מן השורה השנייה והשלישית, שיש בהם אולי יותר עניין היסטורי ולשוני מאשר ספרותי וכולי. וזה בסדר. אנחנו ספרייה, כמו הספרייה כאן. יש בה כל מיני סופרים, לא רק את הענקים. אני רוצה להזכיר שאנחנו פרויקט עממי, בלתי אקדמי. אני לא פרופסור לספרות עברית, שאני לא פרופסור לספרות עברית. המתנדבים שלנו ברובם אינם פרופסורים לספרות עברית. אנחנו לא פרויקט אקדמי, אנחנו גם לא פרויקט ממלכתי, אנחנו לא מיזם של משרד החינוך או משרד התרבות, וטוב שכך. אנחנו הציבור, הסיסמה שלנו, הציבור מממש את קניינו. אנחנו עושים את זה בשביל עצמנו, אנחנו לוקחים את קניין הציבור ששייך לכולנו ומנגישים אותו ביחד. וכן, התוצאה היא לא אקדמית, זה לא מהדורה ביקורתית, אין לנו אפרט, זה אולי לא אותו טקסט שהחוקר היה רוצה לראות, הוא היה אולי רוצה לראות תיקוני נוסח וכל מיני כאלה דברים, וזה בסדר. יתכבדו החוקרים וימשיכו לחקור בדרכם. אנחנו, כמו שאמרתי, כן מציעים לחוקרים כל מיני יתרונות, אבל אנחנו לא מפיקים מהדורות אקדמיות. אנחנו פרויקט עממי. טוב, נרוץ הלאה. אבל לפני נזכיר, על קצה המזלג, כמה מן היוצרים העכשוויים יותר, יוצרים שעדיין מוגנים בזכויות יוצרים, שאנחנו מנגישים לציבור היום, הודות לרשות, קיבלנו רשות מפורשת, מכירים את זה שבתחילת ספר כתוב, אין לשכפל ולהעתיק וזה, בלי רשות מפורשת שבעל הזכויות, אז אנחנו מבקשים רשות מפורשת מבעל הזכויות. ואני שמח להגיד שברוב המקרים הם אומרים כן, ברוב המקרים הם מעוניינים באותן דינמיקות שדיברתי עליהן, של הזכרה והחייאה של הגוף הספרותי הזה, והחזרתו למחזור הדם. אז כמו שאתם רואים, אנחנו מנגישים כבר עכשיו כתבים של דוד בן גוריון, ברשות המכון, של קוף א' ברטיני, ברשות רוזט ברטיני, של העורך והמסעי ישראל כהן, ברשות בנותיו, פרופסור נורית גוברין, שאיתנו הערב, ופרופסור חגית הלפרין, שרצתה לבוא ונבצר ממנה. אגב, נורית אמרה פה שישראל כהן הכיר את כולם, כולם היו חברים שלו, זה נכון. אם תסתכלו בדף היוצר של ישראל כהן בפרויקט בן יהודה, תראו שהוא גם כתב על כל האנשים האלה. המון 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 רשימות ומסות על אישים. אם אתם תוהים ושואלים את עצמכם, מי זה ברדיצ'בסקי? מי זה ברנר בעצם? זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש רחוב ברנר כזה וזה, אבל אולי לא קראנו אותו אף פעם. אז אתם יכולים לקרוא על היוצרים הללו, אצל למשל ישראל כהן. וגם אחד אצל השני. ברנר כתב על גנסין, גנסין כתב על ברנר. ממש עכשיו, ממש לפני, ממש בחודש שעבר, קיבלנו רשות לכתבי אברהם שלונסקי. כל השירים, כל התרגומים, אוצר בלום כמובן, ואנחנו מודים לסיגל אשל ומשפחת שלונסקי, ועוד ענק, אהרון מגד, שהלך לעולמו רק לפני שנתיים, עכשיו צריך להגיד, ואלמנתו, עידה צורית מגד, העניקה לנו את הרשות להעלות את כל כתבי אהרון מגד, העלינו כבר
שניים או שלושה ספרים, ואגב, העלינו גם ספר שלם של ישראל כהן על אהרון מגד, שנקרא פרקי מגד. זאת אומרת, שוב, אתם יכולים לקרוא את הטקסטים וגם עיון בטקסטים. ואנחנו גם נקריא בהמשך משהו שעידה מגד שלחה לנו. ברוך קרו קרופניק, סופר ומוכר יותר כמתרגם פורה מאוד, שושנה שרירה, עיתונאית תל אביבית מאוד מעניינת, שגם הכירה את כולם בזמנו, שביתה אילת גרופינקל נתנה לנו רשות, המשוררת רחל נגב, שביתה אילת וענת נגב נתנו לנו רשות, זאב אלבלינגר, חקלאי מרחובות, שהיה כותב בלילות, שקיבלנו רשות מבנו, דן אלמגור, שגם כן איתנו הערב, ובסוד אגלה לכם, שגם דן אלמגור עצמו נתן לנו רשות להעלות את כתביו. ותודה על כך. וכך עשתה גם פרופסור נורית גוברין. ובהקשר הזה, נורית, עוד לא הספקנו אפילו לספר לך, ממש לפני כמה ימים, חנכנו את האגף של כתבייך בפרויקט בן יהודה, והעלינו את מאורה ברנר. ספר שפרופסור גוברין כתבה על ברנר והמאמר הסקנדל, על הסקנדל בפועל הצעיר. אסף, תראה את זה. מה? תראה את זה אולי, לשנייה. כן. נו, נציץ רגע. הנה. הדף של נורית גוברין, אתם יכולים לראות, אולי אתם לא יכולים לראות, יש לנו בעיה קטנה עם הגופנים עדיין, האתר עדיין בהרצה, בבטא, כמו שאנחנו המתכנתים אומרים, אז יהיו עוד תקלות ויהיו עוד שיפורים, אבל מה שכתוב מתחת לשם שלה זה מוגש ברשות פרסום, שאף אחד לא יטעה, זה לא קניין הציבור, זה מוגש לציבור ברשות, ולצד הרבה מאוד דברים אחרים שהיא כתבה שעוד לא העלינו, אתם רואים שמה שבסגול פה, מאורה ברנר, זה, כן, כן, זה ספר שלם על, הוא מתחיל במקורות, על הסקנדל הגדול שעשה ברנר, אפשר לדלג בו לפרקים אחרים וכו', מזמין אתכם לקרוא ולהתרשם. נחזור לרשימה, תקווה שריג, שקיבלנו רשות לכתביה מבנה יצחק שריג, שבאותה הזדמנות נתן לנו רשות גם לבנה של תקווה שריג, יוסף שריג, אותו משורר שהזכרתי שנפל במלחמה, וזה מעניין מבחינה אחרת, מפני שזה שלושה דורות בפרויקט בן יהודה, מפני שהיא עצמה ביתו של יוסף זליגר, שכבר קניין הציבור, זאת אומרת, העלינו אותו עוד מזמן, אז יוסף זליגר, תקווה שריג ויוסף שריג, שלושה דורות, שלושתם בפרויקט בן יהודה. כתביו של המבקר, המסאי, המתרגם, דוב סדן, נתרמו לנו בידי בניו. יוסי שריד, שחוץ מפוליטיקה כתב גם שירה, מאמרים, ספר עיון מעניין. קיבלנו את רשות לכתביו מהאלמנה והעלינו שני ספרים של שיריו כבר. אביגדור המאירי, אני מאוד אוהב את אחד הטייטלים שלו בימי חייו, היה מסגנן דברי הכנסת. זה ג'וב שכבר לא צריך היום, אבל בזמנו, כן. כן. גם כן דברים מרתקים מאביגדור המאירי, כולל ספר אחד של אפרים קישון, הספר הראשון שלו, שהוא כתב בהונגרית, והמאירי תרגם. תוכלו למצוא בפרויקט בן יהודה. חנניה רייכמן, בעל המשלים והמכתמים והפתגמים ומשלי קרילוב. תוכלו למצוא באתר כמה ספרים שהוצאת יד ושם נתנה לנו. סליחה? וטיפה משלי, נכון. כן, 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 הכל יעלה. ואחרון חביב, וזה עוד רשימה חלקית, אבל אחרון חביב, יוסף יואל ריבלין, המזרחן, וחוקר תולדות ירושלים, וכיפשוט להעלות את כתביו, ואלינו כבר כמה כרכים של אלף לילה ולילה, ובקרוב נהפוך להיות חלק, קבוצה מאוד מצומצמת בעולם, של אנשים שפרסמו את הקוראן פעמיים. יש קוראן בעברית בתרגום הישן של צבי רקנדורף, ועוד מעט נעלה את התרגום של ברשות נשיא המדינה, ראובן ריבלין,
שנתן לנו רשות לכתבי אביב, ובעניין הזה הוא רצה להגיד לכם משהו בעצמו. יושבים כאן עם כל אותם מתנדבים לפרויקט כל כך חשוב, פרויקט בן יהודה, שבא ומזכיר לכולנו שרק לפני פחות מ-150 שנה לא הייתה עברית מדוברת, לא יכולנו לשוחח בעברית כזו כפי שהיא קולחת היום, וכפי שנכדינו ונינינו מדברים אותה, כאילו מעולם לא היה רגע שבו לא הייתה העברית שפה כל כך עשירה וכל כך מדוברת. והחברים האלה והמתנדבים העיקרים האלה, אשר באמת התנדבו לבוא ולעבוד במפעל החשוב של הזכור לכולנו מה קרה ואיך קרה ואיך היה ואיך חזרנו להיות אומה ככל האומות בעולם עם שפה כל כך עשירה, שפה כל כך מדוברת, שערו בנפשכם, היום למעלה מ-12 מיליון אנשים בעולם מבינים עברית, יודעים עברית, קוראים עברית. ספרים בעברית שנכתבים על ידי טובי המחברים, כמו א' ב' יהושע, כמו עמוס עוז, כמו גרוסמן, כמו שלו, הם מתורגמים לכל השפות בעולם. פירושו של דבר שניתן לתרגם את השפה שלנו, דבר כל כך מובנת ולכל שפה כל כך מוחשית וכל כך רלוונטית. פעם, כמובן, היו יודעים כולם מהי התורה ומהו התנ"ך. והיום יש לנו שפה שבה אנחנו יכולים להרצות ולהסביר על התנ"ך, כאילו התנ"ך הוא לא היה חלק שהוא היה המקור והשורש לשפה העברית. באים האנשים הטובים האלה, מחברים בין התקופות, מחברים בין תולדות עמנו ותולדות שפתנו, שהרי תולדותו של עם, תולדותיו של עם, באים, נשקלים ונמדדים בתולדות לשונו, ספרותו וחוכמתו. ויבואו על הברכה, יבואו על הברכה, כל העושים במלאכה, יישר כוח. כן, אז כל הכבוד לכל המתנדבים, מהנשיא ומאיתנו. והוא היטיב להבחין, בהיותו איש ספר בעצמו, בחשיבות התרבותית הזו שדיברנו עליה, בזה שהפרויקט מספק את הנדבכים הללו החסרים בספרותנו ולשוננו, היסטוריה לשונית שלנו. נו, אז אם הכל כל כך טוב, למה האתר נראה כאילו חזרנו לשנות ה-90? ודאי שאלתם את עצמכם, ואם אתם לא שאלתם, אחרים שאלו. אז פרויקט בן יהודה, למי שלא ביקר בזמן האחרון, בדרך כלל נראה ככה, בלי הלינק הגדול הזה שנועד למשוך תשומת לב לכך שהוא כבר פסה, נו, זה האתר, ויש בו דרך ניווט אחת בעצם, הולכים למחבר, נניח אותו ביאליק, משורר צעיר ומבטיח, ולוחצים על שיר, זאת אומרת, מקבלים רשימה של יצירותיו, והנה בתשובתי עם החתול שעושה חוזה עם העכברים שלא זכרתי. נו, זה פרויקט בן יהודה, זה מה שיש, זה מה שהיה עד היום. במצב רוח טוב, אני קורא לאתר הזה בעל עיצוב נזירי. במצב רוח פחות טוב, כן, נו, ה-90s התקשרו וביקשו ש... כן. דבר אחד לזכותו של האתר הישן והמיושן הזה, אין בו כל מיני דברים מהבהבים ווידאויים שמנגנים מעצמם וכל מיני כאלה. זאת אומרת, המבקש טקסט בפרויקט בן יהודה יבוא וימצאהו, וזה טוב, ורצינו לשמר את זה. עם זה שאנחנו אפס נצעד לנו אל המאה ה-21 בדילוגים, ולכן חבלי משיח, זה עדיין בהרצה, עוד יש כמה דברים קטנים שלא עובדים, אבל הנה, האתר החדש של פרויקט בן יהודה, חלקכם אולי, חלקכם אולי כבר ביקר בו וראה פה ושם בפייסבוק, הזכרנו את זה ברדיו, אבל נו, זה כבר לא נראה משנות ה-90, ולמשל הוא מתחיל להגיד לאן הגעת. ברוכים הבאים לפרויקט בן יהודה, והוא מזכיר את המטרות שלנו, שימור, הנגשה וחשיפה. הוא אומר כמה יצירות יש לנו, כיום 10,290 יצירות, מעט קרוב ל-200 יוצרים.
ומפנה לערוצים האחרים שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, יומן הרשת, נגלול טיפה למטה, ובקדמת הבמה, יוצרים, היוצרים של הספרות העברית, אותו מזוקן פרה שברדיצ'בסקי דיבר עליו, החבר יוסף חיים ברנר, הנה הוא כאן, וביאליק ויוד למד פרץ, שושנה שרירה, ילג, אברהם רגלסון שהזכרתי, שאול צ'רניחובסקי ובלוריתו המפוארת, רחל, יעקב שטיינברג, שמי שלא שמע, מי שלא ידע, ממש לפני 4 ימים, יעקב שטיינברג הפך שייך לכולנו. זאת אומרת, במידה מסוימת היה שייך לנו גם קודם, אבל עכשיו הטקסטים שייכים באמת לציבור, הם קנייננו, אנחנו יכולים לעשות בהם מה שאנחנו רוצים, ומה שאנחנו רוצים זה להעלות אותם לפרויקט בן יהודה, ואם תבקרו בדף של שטיינברג, למה שלא נבקר בו עכשיו? אם לוחצים על אחד המחברים, מקבלים איזה מין תקריב כזה שאומר לנו משהו על המחבר, אם לא שמענו אף פעם על שטיינברג, אז כמה מילים עליו, מתי חי, מתי נולד, מתי מת, כמה יצירות יש לנו, יצירות בולטות שלו, ואם זה נראה לנו מעניין, אנחנו ממשיכים לדף היוצר. ובו, אני מבין שקשה לקרוא קצת, אנחנו נעבוד על זה. כן. אפשר לראות שיש לו הרבה שירה, חלקה, מה שבסגול כבר זמין, העלינו כבר לא מעט שירה שלו, באמת שירה מרתקת, אם לא יצא לכם, אם לא הזדמנתם לשטיינברג, מילה שלי, לכו ותיווכחו, משורר מעניין מאוד. ואחרי השירה אנחנו רואים גם פרוזה, העלינו קצת פרוזה, חלקכם אולי למד את העיוורת בבית הספר, אבל הוא כתב גם עוד כמה דברים, ומאמרים, הוא כתב המון המון מאמרים ומסות, וגם מהם העלינו כבר איזשהו ספתח, ממש ממש עכשיו בימים האחרונים, כמובן, מתנדבינו, אתם, עבדנו על זה מבעוד מועד, כדי שנוכל להנגיש את זה לציבור ברגע שאפשר. חזרה, אוקיי, אז בואו נקרא אחד מהם. שיר שאני מאוד אוהב, שיר נועז, אירוטי, של שטיינברג. אני מקווה שאפשר לראות. אני אגדיל עוד קצת. כן, יכולים לראות? נקרא את זה כי זה כל כך יפה. כזוג טוב, אני אגיד מילת הקדמה לסייע להבנת השיר. השיר הוא דימוי. זה מה שיש בשיר הזה. בסדר? הוא מצייר תמונה ואז אומר, ככה אנחנו. כזוג טורפים תועי ליל ומוקי צמא, מרוץ וארוג לעד יאורים מתוקים, כי ייפלו על שפת בריכה נעלמה, כי ישעו לדבר מה מן האפלה, וכאחד הם נואשים וזוממים. רק שפי קצה הגלים הדוממים לשונם תלוק, רגע וחדלה. בלהט מערומינו הניחרים, כן נחנו אז נואשים וחבוקים, על שפת יאור עונג נם וגל לא ירים. בעיניי פשוט יפעת העברית ושיר יפהפה מופיע במחזור שהוא מכנה סונטות, זו לא בדיוק סונטה קלאסית, אבל שיר יפהפה, אני מקווה שזה שכנע את מי שהיה זקוק לשכנוע, שלשטיינברג עדיין יש מה להגיד. אם כן, כך נראית יצירה, ועברתי, הלחצן הסגול הזה שלחצתי עליו הוא מצב קריאה, משהו שמסייע לראות את היצירה, זאת אומרת להתרכז, אם באנו לקרוא את בחורף, רומן שלם, אנחנו רוצים כמה שפחות מסביב, רוצים להתרכז בטקסט, אז בשביל זה מצב קריאה קיים. אני אעבור בקצרה על עוד כמה תכונות שהוספנו, שביקשו מאיתנו הרבה שנים, למשל, אם גם אתם חושבים שהשיר הזה נהדר, אתם יכולים ללחוץ על לחצן השיתוף, כאן בסרגל הכלים. לחצן השיתוף ששואל אתכם במה תרצו לשתף, ואתם אומרים פייסבוק, וואטסאפ, טוויטר, אימייל, מה שכתוב לבכם עליכם, ובקלות שיתפתם את שטיינברג והפצתם את בשורתו בספר הפנים. אפשר לדווח על שגיאות, זה גם חשוב, אפשר להוריד לחצן ההורדה,
דבר שביקשו מאיתנו הרבה שנים כבר. אפשר להוריד כל טקסט במגוון תבניות, מגוון פורמטים, PDF, HTML, מסמך וורד, אם רוצים להעתיק או לצטט, והמאה ה-21, פורמט EPUB ומובי לספרים אלקטרוניים, קינדל והתקנים אחרים. זאת אומרת, כל יצירה מקטן עד גדול, אפשר עכשיו בלחיצת כפתור, לבחור כאן, נניח, מובי לקינדל, ללחוץ על הורדה, והנה ירד קובץ לקינדל, שים אותו בקינדל שלך, זה עובד בעברית, צריך להתרגל לדפדף מימין לשמאל, אבל כן, זה עובד יופי, ואני מזמין אתכם, כן, יש לנו כאן עד, חיים לוי, מתנדב ותיק מהספרייה הלאומית, מתנדב בפרויקט בן, מראשוני המתנדבים בפרויקט בן יהודה, שניסה לו מזמן את הספר האלקטרוני. כמובן מצב הדפסה, ודבר שיעניין סטודנטים ששואלים אותנו לא פעם, איך לצטט את פרויקט בן יהודה, משהו לא לגמרי עובד באיך שמלמדים את כללי הציטוט באוניברסיטה למשאבים אלקטרוניים. אז חסכנו לסטודנטים את המאמץ, על כל יצירה בפרויקט בן יהודה, תלחץ על הלחצן ציטוט, ותקבל את המסך הזה, שכבר נותן לך את הציטוט הנכון לפי כל הכללים, בשלושה סגנונות. בהתאם למה שנדרש ממך. רבים מכם עברו את ימי הסטודנטיות, אבל אני אומר לכם שסטודנטים, שוס! כן. אז זה דבר אחד. עכשיו, אחרי היצירה, זאת אומרת, אוקיי, קראנו את השיר, היה מאוד מעניין. אחרי היצירה יש לנו עוד קצת תוכן. זה גם דבר שביקשו מאיתנו באתר הישן. תנו קצת מסביב, רוצים להבין משהו יותר על השיר, על הזה, המלצות אחרות. את זה אהבתי, מה עוד לקרוא? כאלה דברים. אז עכשיו, אחרי כל יצירה, באמת תקבל מין חלון קטן, ועליו מה היצירות הנקראות ביותר של שטיינברג, אולי אתה רוצה ללכת לכל השירה שלו, לכל היצירות שלו, וגם יצירה בהפתעה, סתם ככה. זאת אומרת, קראת את היצירה הזאת, בוא תקרא משהו אחר מפרויקט בן יהודה, משהו כלשהו. במקרה הזה, שיר הילדים המפורסם של ביאליק, מי זה בא, מי הבא, דובה רבה רב רבה. ואם זה לא מוצא חן ביניך כי עברת את הגיל, אתה יכול ללחוץ פה על הלחצן הרענון ולקבל הפתעה אחרת. הנה, על קצה גבול הילדות מאת שין בן ציון, בעל סיפורת ואביו של נחום גוטמן, גם כן מחבר שכבר בפרויקט הרבה מאוד שנים, ואתה יכול להתחיל לקרוא את זה. מה עוד נראה פה? מה? כן. עכשיו נחזור רגע לדף הבית. אז ראינו יצירה, ראינו את דף היוצר, ובעצם רק הגענו להתחלה של דף הבית. ראינו יוצרים, ראינו בצד שמאל מה חדש, כן, מה היצירות שעלו בפרויקט בן יהודה, כמעט שום דבר לא חדש, אבל מה חדש אצלנו, כן, יהודה הלוי לא כותב שירים יותר למרבה הצער, אבל אנחנו העלינו כמה שירים נוספים. אז קצת במורד הדף יש דרך אחרת, נוספת, לנווט בפרויקט, הפעם לא לפי יוצר, אלא לפי סוגה. זאת אומרת, באת לפרויקט בן יהודה ואתה צמא לסיפור. לא כל כך, לא באת לקרוא סיפור של מישהו מסוים. אתה לוחץ לך על פרוזה, ואתה מקבל שוב איזה מין תקריב כזה ואומר, בוא תראה, הנה היצירות הנקראות ביותר בפרוזה בחודש החולף, אולי יעניין אותך, והנה יצירות המתורגמות הנקראות ביותר, אולי בא לך קצת אוויר של חול. וכמובן אפשר לגשת גם לכל היצירות בסוגה ולהגיע כך ליצירות. אפשר ללכת על משלים, למשל, ולראות את המשלים שיש לנו. לא רק אייסופוס, שאנחנו יכולים להעלות בזכות רשות פרסום לכתבי שלמה שפן, אלא גם ילג וקרילוב כמובן, בעלי משלים אחרים. גם כאן אגב, יש לנו יוצר בהפתעה, ויצירה בהפתעה, כדי לגרות את הדמיון, מי מסתתר מאחורי הקלף הזה? עדינה שריון, לוחמת במלחמת העצמאות, שכתבה זיכרונות, זאת אומרת, היא לא סופרת ממש, אבל כתבה ספר זיכרונות מעניין מגילת העיר העתיקה, והוא אצלנו. אם היא לא מעניינת אותנו, אנחנו עוברים הלאה, והנה שלמה שפן שזיכה אותנו בהרבה תרגומים מיוונית, ואם באמת אנחנו אומרים, אוקיי, השפן הזה נשמע מעניין, לוחצים עליו, מקבלים שוב את פרטים וכולי. בצד שמאל יש לנו כאן זרקור על יצירה מסוימת, זאת אומרת, זה יהיה איזה מין משהו מתחלף. שוב, עוד דרך
לחשוף, להביא לאנשים לידיעתם, הנה עוד משהו שלא ידעתם שיש בפרויקט בן יהודה, העולה היורד לחיינו, הספר הראשון של קישון שהזכרתי, ספר אדיר, כדאי, אפשר לקרוא בחינם בפרויקט בן יהודה. רק הספר הזה, כי תרגם המאירי וקיבלנו את זה דרך המאירי, רק זה, כן, והוא כמובן לא בדפוס וכו'. ובתחתית הדף, עשרת היוצרים הנקראים ביותר החודש, עשר היצירות הנקראות ביותר החודש, שוב כדי לראות עוד דרך, אם אתה אומר, אני לא יודע מה אני רוצה לקרות, מה הולך היום, מה אנשים אחרים קוראים, אפשר לעיין בזה. האתר רק עלה, אז הסטטיסטיקות האלה עוד לא ממש מייצגות, ככל שישתמשו בזה יותר כמובן, לאט לאט טעם הקהל ישתקף בהם יותר טוב. וכאן בצד שמאל יש פינה שהיא חדשה גם כן באתר החדש, בשבילכם, המתנדבים, כדי להציג אותם, להמחיש לקוראי ומשתמשי האתר, מי עשה את כל זה? הנה, אנחנו, אנשים, באו ועשו. אז במקרה עכשיו עלתה התמונה שלי, לא התכוונתי לזה, זה מתחלף, זאת אומרת, זה ברוטציה. יש כבר עכשיו תמונות של שאר הצוות האורחים, אני אזכיר אותם, זו שני והילה לוי, צחה וקנין, ונורית רכס, שעוזרת לנו עם הפייסבוק והמדיה החברתית. אבל אנחנו רוצים שכולכם תהיו שם, כל המתנדבים, כל מי שרוצה. בתיבה הזו אתם יכולים לראות, אולי, כמה מילים עליי, העורך המייסד של פרויקט בן יהודה, יליד 77, מפתח תוכנה, ספרן חובב, למד לימודים קלאסיים באוניברסיטת תל אביב. ואיזה משפט, ככה דבר המתנדב, ממש בשתי מילים, מה מביא אותך לפרויקט בן יהודה, מה מניע אותך, למה אתה פה? אז אני כותב, יסדתי את פרויקט בן יהודה כי רציתי להיות מסוגל לצטט במשרד שירה שאיני זוכר על פה, על הדרך גיליתי אוצר זנוח, עולם ומלואו, שאינו נוכח עוד בחיי התרבות העברית, לאט לאט נשיב לעצמנו את האבדה. אז עכשיו, גם מי שלא מכיר אותי ולא שמע אותי מרצה, יודע משהו על הברטוב הזה ש... הוא אחד המתנדבים של פרויקט בן יהודה. אז אנחנו רוצים שכמה שיותר מכם תשלחו לנו שני משפטים ותמונה, ונשמח להוסיף אתכם לרוטציה הזאת. אנחנו מאוד גאים בזה עכשיו שזה חלק מהאתר, להמחיש לאנשים, זה הכל עבודת מתנדבים, ושיפגשו את המתנדבים האלה. כמובן לא חובה, מי שלא רוצה, פרטים או תמונה, לא חובה. ובסוף, בסוף, בסוף, מי שכל כך אוהב את הפרויקט עד שגלל את דף הבית עד למטה, אולי ירצה לסייע לנו במלאכה, זה קצת יותר בולט מבאתר הישן. כמו שאמרתי קודם, התמיכה הכספית היא לא הצורך הכי דחוף שלנו. הצורך הכי דחוף הוא ידיים עובדות וספרים לסרוק, אבל כמובן מי שרוצה לתרום או לתמוך בדרך הזאת יכול לעשות זאת. האתר החדש הזה הוא אחד הדברים שפותחו בכסף שנתרם לנו. מי שרוצה לעשות זאת היום, יש לנו קופסה שמה בחוץ ואפשר לקבל קבלה. וזה דף הבית שלנו. בתחתית שוב יש כמה קישורים לערוץ היוטיוב, לפייסבוק וכולי. יש עוד הרבה תכונות באתר שעוד תתווספנה, עוד לא סיימנו את העבודה. אנחנו ממש באיזה מין גרסת מינימום שאפשר כבר להציג בלי להתבייש יותר מדי, אבל אנחנו נוסיף עוד הרבה תכונות, בהן למשל רשימות קריאה אישיות, כך שתוכל לסדר לעצמך באתר, סיפורים שאהבתי, דברים שאני לא אוהב, חומרים לסמינר סמסטר ב', כל מיני רשימות כאלה, ובעצם ליצור מקראות משלך, ואז גם כמובן להוריד אותן כספר דיגיטלי וכו' וכו'. קונקורדנציות ושאר כלים נפלאים יתווספו בעתיד. עכשיו כשככה עברנו את הרוביקון של גמרנו עם האתר הישן, עברנו לאתר החדש, כל החומר החדש שהזכרתי, שלונסקי, שטיינברג וכולי, עלה רק באתר החדש. האתר הישן עדיין שם, למקרה שתהיה איזה תקלה, נוכל לחזור אליו, אבל האתר החדש הוא המקום להיות בו. בכך אנחנו צריכים לסיים. כן, בכך אנחנו צריכים לסיים, אז אני אדלג על התיאור של הפיצ'רים האחרים. לא הבנתי. סליחה? היצירות עצמן? הקרדיט. לא, מערכת המשימות שאתם מכירים כמתנדבים נשארת על כנה.
היא עדיין, חוץ המייסה, היא עדיין כשם שהיא. בכל זאת, אם מישהו תוהה על הקרדיטים בתחתית דף היוצר, כמו באתר הישן, יש רשימה של המקלידים והמגיהים, כמובן. ובסופו של דבר, מישהו, חלק מכם כבר שמעו אותי אומר את זה, זה ציטטה שאני מאוד אוהב של ביאליק, כאז כן היום, כל העבודה החשובה הזו, עבודת החינוך והספרות, הייתה תלויה בהתנדבותם של יחידים. אמר את זה לפני 97 שנה, ועדיין נכון היום. אז תודה לכם, יחידים, על התנדבותכם. ותודה שבאתם לחגוג איתנו. הנה הצעיר המתנדבים של פרויקט בן יהודה, דניאל, הוא סורק ספר של סוקולוב, כדי שתוכלו להקליד אותו. תודה רבה. תודה רבה לאסף.